שלום לכולם, אנחנו בסקירה שבועית לשבוע מסחר שמתחיל ב-1 ליוני. כמו בכל סקירה נדבר גם על ה-S&P וגם על כמה הכנות יפות לקראת השבוע הקרוב. נתחיל קודם כל בסקירה ל-S&P. ה-S&P סגרה את השבוע האחרון בירידות שערים. הדבר הזה נבע בעיקר מהמצב הגיאופוליטי של יוון. אי יכולת החזר החוב של יוון משפיע על כל השווקים, ואפשר לראות את זה גם בצורה מאוד משמעותית ב-S&P. אפשר לראות שסגרנו עם נרות די אגרסיביים כלפי מטה, אין ספק שזה השפיע. בשבוע הקרוב אנחנו הולכים לקראת נתון התעסוקה ביום שישי, כך שמאוד יכול להיות שאנחנו הולכים לקראת שבוע שהנזילות מסחר תהיה בו נמוכה, ואנחנו לא נראה את ה-S&P מצליח להתאושש ולעלות בצורה דרמטית. כרגע ה-S&P נראה פחות טוב. כל פעם שאנחנו מגיעים לשיא כל הזמנים במדד, אנחנו לא מצליחים לפרוץ אותו. אוקיי, כל פעם שאנחנו מגיעים לשיא כל הזמנים וההתנגדות, אנחנו רואים פתיל בפעם הראשונה, בפעם השנייה אנחנו רואים איזה סוג של התכנסות, ואז כמובן ראינו את העוצמה של הירידות כאן, את המספר הנרות החזקים האלה כלפי מטה, שנבעו בגלל כל מה שמתרחש ביוון, כמו שציינתי, וזה כרגע זמן להמתין, לראות מה קורה. אם אנחנו נראה את ה-S&P חוזר לעליות, מאוד יכול להיות שנראה שבירה של שיא כל הזמנים, וזאת תהיה אפשרות מצוינת לתפוס פה, לפתוח פוזיציות באינטרוולים גבוהים. רק אם באמת נראה פריצה של שיא כל הזמנים, נוכל להשתלב פה. אנחנו נרצה לראות פה נזילות גבוהה בתעודת הסל של ה-S&P, בספיי, וזה יחזק מאוד את ההבנה שהצטרפו פה קונים, וזה זמן טוב גם בשבילנו להצטרף במניות בשווקים האמריקאים. אם נסתכל עכשיו על הנסדק, נוכל לראות שדווקא הנסדק נראה טיפה יותר טוב. סך הכל אנחנו רואים שיש פה אזור התנגדות מאוד משמעותי, שאנחנו די קרובים אליו. כלומר, אפשר שאנחנו ממש מגיעים לאזור ההתנגדות, אזור מאוד מאוד עוצמתי. אם ונראה פריצה של הנסדק, אוקיי, נראה פריצה של ההתנגדות, וזה מאוד יכול לקרות כבר בשבוע הקרוב. זה יהיה סימן מאוד חיובי בשווקים האמריקאים. כרגע, כמו שאמרתי גם בשבוע האחרון, החלטתי גם בגלל המצב הזה לא לשלוח איתותים, ובהחלט לחכות לראות מה קורה. וגם השבוע זה מה שאני אומר, אני מכין פה תרחישים לקראת השבוע המסחר הקרוב, אך זה לא זמן לפתוח פוזיציות כרגע. אם ונראה פריצה של הנסדק כלפי מעלה, ונראה את ה-S&P מתאושש, ולפחות מראה על חזרה של קונים, איזשהו נר אולי, אם נמשיך ונראה ירידות, אולי נראה ככה גם ירידות קטנות כאלה, ונראה איזשהו נר אגרסיבי, אפילו לא בשיא כל הזמנים, אבל נראה איזשהו נר אגרסיבי כלפי מעלה, שמראה בצורה משמעותית על חזרה של קונים, איזה פטיש, איזשהו בולען, שמראה על עוצמה. זה בהחלט יכול להכניס אותי לאפשרות לתפוס פה פוזיציות, לפחות בטווחים הקצרים, לקחת עסקאות של כמה ימים עד כמה שבועות, וזה בהחלט יכול להיות מעניין מאוד. מבחינת עסקאות לשבוע מסחר הקרוב, יש לנו מניה ראשונה שגם דיברנו עליה בסקירה הקודמת, והיא עדיין נראית מעניין. יש לנו את HCA. אז ככה, קודם כל מניה שנראית מצוין להמשך עליות. אפשר לראות את העוצמה של העליות שיש במניה. כל פעם שהמניה מתחילה לעלות יש פה נרות מאוד גדולים וחזקים שמראים על העוצמה של הקונים. כאשר עכשיו אנחנו רואים את הירידות, אפשר לראות ירידות די אנמיות שמראות שזה סך הכל תיקון להמשך עליות. אנחנו מאוד קרובים לאזור התנגדות שפרצנו אותו בעוצמה, ויכול לשמש כרגע בתור תמיכה. אם נראה איזשהו נר בולען או פטיש שנבלם על אזור התנגדות שיהפוך לאזור תמיכה, זה בהחלט יכול להיות טריגר מאוד מעניין לתפוס פה עסקת לונג. זה מניה מאוד מאוד חזקה, ואני מאוד רוצה להצטרף אליה. אם נראה פה טריגר כמו שציינתי, זאת אפשרות נהדרת להצטרף למניה. מניה שנייה, יש לנו את REGN. מניה גם מאוד מאוד יפה. אפשר לראות שהמניה נעה במגמת עלייה כבר הרבה מאוד זמן, ואנחנו מאוד קרובים, ויש לנו פה תרחיש מאוד דומה, אוקיי, למניה הקודמת. אפשר לראות שגם כאן יש לי אזור התנגדות שנפרץ בעוצמה, ואנחנו מאוד מאוד קרובים לרמה. האם ונראה חזרה, אוקיי, לקראת הרמה, ואיזשהו נר היפוך בולען או פטיש
על אזור ההתנגדות שיכול לשמש בתור אזור תמיכה. זאת תהיה אפשרות מצוינת גם כאן להשתלב פה לעסקת לונג יפה ולקחת פה מניה שנעה במגמת עלייה מאוד ברורה כבר המון זמן, וזה בדיוק המניות שאני אוהב לתפוס כאשר אני סוחר עם כיוון המגמה שבמניה. מניה הבאה יש לנו את CMS, גם מניה שדיברתי עליה בסקירה הקודמת. כאן אני דווקא מחפש לתפוס פה איזשהו היפוך מגמה במניה. סך הכל אפשר לראות שהמניה ירדה למטה תקופה די ארוכה ונבלמה פה על אזור תמיכה מאוד משמעותי. אפשר להחשיב פה את הבלימה פעם ראשונה, פעם שנייה, אפילו פעם שלישית נבלמנו על הרמה. מה שאני מחפש כרגע לראות, אני מחפש להמשיך לראות ירידות. אני לא אתייחס כל כך כרגע לממוצע נע 200, שזה ממוצע שאני מאוד אוהב להתייחס אליו בתור אזור תמיכה. אני רוצה לראות עוד בלימה על אזור התמיכה החזק הזה עם איזשהו נר היפוך עוצמתי שמראה על חזרה של קונים, ואם נראה אפילו נר חזק כזה שגם סוגר מעל ממוצע נע 200, זה יכול להיות טריגר מצוין לתפוס פה פוזיציה ולקחת פה עסקת היפוך מאוד מעניינת. שימו לב שאחד הדברים שגם הם מאוד מחזקים את הרצון של לפתוח פה פוזיציה זה שסך הכל אנחנו רואים שיש פה שיאים יורדים, שפלים יורדים, סליחה, יש לנו פה שפלים יורדים, ודווקא מתנד המקדי מראה לנו כאן שפלים עולים במניה. אם ונראה בפעם השלישית גם איזשהו שפל יורד בגרף, ונראה אוקיי, שהשפל הבא במקדי גם הוא עליון בעצם לשפל הקודם, לשפל שמסומן לנו פה, זה יחזק עוד יותר את האפשרות של לתפוס פה פוזיציה, וזה יכול להיות עסקה פשוט מהסרטים. מניה הבאה יש לנו את CAG, מניה שמזכירה מאוד את המניות הראשונות שדיברנו עליהן. גם כאן אותו רעיון, יש לנו פה אזור התנגדות מאוד חזק, וזה אזור שנבלמנו עליו כבר מספר פעמים. אפשר לראות, נבלמנו על האזור התנגדות הזה, הוא שימש בתור תמיכה מספר פעמים, ודווקא כאן יש לי פה שתי אפשרויות מאוד מעניינות. אפשרות ראשונה זה לחכות שתהיה לנו פה עוד איזושהי המשכיות פה להתכנסות מחירים. אפשר לראות פה ממש סוג של דגל על אזור ה-39 דולרים למניה, ואם ונראה פריצה של האזור 39 דולרים למניה, היה לנו פה עסקת פריצה מאוד מעניינת, ולכל האוהבי פריצות זה בהחלט טריגר מאוד מעניין, ואפשר לעקוב פה אחרי המניה. אפשרות שנייה זה כבר עכשיו להכין איזשהו תרחיש ולנסות להצטרף אליו בעסקה תוך יומית. אני אראה לאינטרוול שעתי ואני אוכל לראות את אותה רמה שנבלמנו עליה פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. אם ונראה עכשיו איזושהי פריצת שווא על אזור רמת התמיכה, ממש איזשהו נר עוצמתי שעושה שתיית סטופים מהרמה הקודמת, מאוד יכול להיות שנוכל פה להשתלב פה לעסקת לונג באינטרוול התוך יומי ולקחת פה עסקת לונג שגם תמשיך לאינטרוולים היותר גבוהים ולהפוך אותה ממש לעסקת סווינג. וככה שנתנו פה במניה שני תרחישים. תרחיש ראשון באזור ה-39 דולר למניה שנראה עסקת פריצה. אפשרות שנייה כמו שאמרנו לראות פריצת שווא באינטרוול תוך יומי ולנסות להצטרף פה לאיזושהי עסקת סווינג ארוכת טווח. מניה האחרונה שנותן היום זה מניה שהיא טיפה מסוכנת. אני אישית מאוד אוהב עסקאות היפוך, לקחת עסקאות בתחתית ולנסות לתפוס אותם ולראות ממש את האזור של ההיפוך, לשלב בתוך זה נתונים פונדמנטליים במניה. ופה דווקא אני הולך על משהו די אגרסיבי. יש פה תרחיש מעניין אבל הוא מאוד אגרסיבי, ואנחנו ניקח את הדבר הזה בחשבון. BAX מניה שהיא די, אפשר לראות שהיא במגמת ירידה כבר הרבה מאוד זמן. נעבור לאינטרוול יומי כמובן. אני אראה שהמניה נעה במגמת ירידה כבר הרבה מאוד זמן, והגענו לאיזשהו אזור תמיכה מאוד משמעותי, שכל פעם שאנחנו מגיעים אליו יש חזרה של קונים. אוקיי, זה מתחיל כבר לפני המון זמן, כבר באזורי 2014, תחילת 2014, בלימה ראשונה, בלימה שנייה, בלימה שלישית, בלימה רביעית. כלומר יש לנו פה אזור תמיכה היסטורי עוצמתי ביותר, שכל פעם שהמחיר מגיע לאזור הזה חוזרים בו הקונים.
מה שאני רואה, אני רואה שדווקא סגרנו עם איזשהו ניר שהפתיל שלו חצה כלפי מטה, אבל סך הכל הסגירה הייתה כלפי מעלה. שימו לב שככל שאנחנו יורדים לקראת אזור התמיכה, הנרות נראים יותר קטנים ואנמיים, זה מאוד יכול לחזק את האפשרות שאנחנו הולכים פה לקראת היפוך מגמה בפעם החמישית, ומה שגם מחזק פה זה גם אזור המגדי. אוקיי, שימו לב את המגדי בפעמיים הקודמות, כלומר פעם ראשונה היה לנו פה שתי שפלים יורדים, כמובן זה לא היה בצורה מאוד משמעותית, סך הכל זה היה פתיל, לא היה פה נר סגירה, אבל יש לנו פה סך הכל שתי שפלים יורדים, ואם נסתכל במגדי נוכל לראות את השפלים עולים, אם ונראה בפעם השלישית עכשיו איזשהו היפוך שמראה גם, אוקיי, שמראה שהמגדי חוזר לעלות ממש עכשיו, נראה בתחילת שבוע שהמגדי מתהפך למעלה, ונראה כאן איזשהו נר היפוך, איזשהו בולען עוצמתי שבולע את הנרות הקודמים שלו ומראה על עוצמה חזקה עם נזילות גבוהה, נראה אותו נר אגרסיבי עם נפח מסחר גבוה, זה בהחלט יכול להיות פה עסקה מאוד מעניינת ללונג, לקחת פה עסקה יפה עד למעלה, כשהיד הראשון צריך להיות באזור ההתנגדות, לקחת פה יד ראשון די רחוק, היד השני צריך להיות פתוח, כי כמו שאנחנו רואים בפעמים הקודמות, כל פעם שנבלמנו על אזור התמיכה הזה, יצאנו למהלך די ארוך, וזה מה שאני מחפש לתפוס. השנה לקחנו כבר כמה עסקאות כאלה בשירות איתותים שלנו, עסקאות היפוך, זה קרה דוגמה ב-NFX, נדבר על המניה כאן, תרחיש מאוד מאוד דומה. אוקיי, אפשר לראות פה את NFX שגם הגיע לאזור תמיכה מאוד מאוד חשוב במניה, רמה היסטורית, פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, בפעם הרביעית אפשר לראות שנכנסנו פה בנר הבולן הזה, ולקחנו פה עסקה די ארוכה, היחס סיכוי סיכון בעסקאות האלה הוא מצוין, כלומר אנחנו לוקחים פה סיכון מאוד מאוד קטן, כשיחס סיכוי סיכון בעסקאות האלה יכול להגיע ל-1 ל-5, 1 ל-6 בקלות, וזה עסקאות שאני מאוד מאוד אוהב. שימו לב ש-NFX מאוד מאוד דומה בתרחיש שלה למניה שהראינו עכשיו. סיימנו, אני מאחל לכולם שבוע מסחר מוצלח, ונתראה בסקירה הבאה.